מה קורה חברים וברוכים הבאים לרוסקם סיל, והיום יש לנו דמויות מגניבות מטורפות. פעם עשיתי עליהם סרטון, זה נקרא פופיז. תכלס מה זה פופיז? זה פו ופיז, זה פלוץ ופיפי, קקי, כל מיני דברים, הכל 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 בדמויות. מעניין אתכם? אז בואו תסתכלו מה הבאתי. זה סוג של בליינד פאקים, אבל הם בצורת גליל נייר טואלט כזה, בצורת טישו כזה, אתם רואים? ובפנים יש שתי דמויות. הזמנתי את זה באמזון, עכשיו יש מבצע של מישהו מזמין מעל $49, המשלוח חינם. דרך אגב יש מלא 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 דברים שכן שווה להזמין, אוקיי? אז חוץ מזה, הזמנתי 5 כאלו, הנה 3 פה, 2 כבר מחכים לנו בשולחן בוקסינג. מי שלא ראה סרטונים של פופיס שאני עשיתי לפני זה, הזמנתי מאיבי מכל מיני מקומות, אז יכולים ללחוץ פה. פה, איפה שזה יצא לכם, ותעברו לשם, תסתכלו את הסרטון, אבל תעשו את זה בסוף הסרטון הזה, סבבה? אוקיי, וחוץ מזה הזמנתי משהו אקסקלוסיבי, זה כמו שירותים ציבוריים כזה, שירותים כימיים, עם 5 הדמויות, 2 הם אקסקלוסיביים, שאין אותם בדברים כאלו, כמובן יש לי את הספרון של כולם, שאני מסמן כבר, יש לי מלא כבר דמויות של זה, אז חברים, כל מי שחדש בערוץ, אז בבקשה, זה הזמן להירשם לערוץ, ללחוץ פעמון, כי סרטון הבא יהיה דברים עוד יותר מעניינים, אוקיי? אז בואו איתי לשולחן אנבוקסינג ונראה איזה דמויות יש לנו פה. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג. כמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה את, כמו שאני אמרתי, 5 בליינד בוקסים של פופיס, ממש מגניבים, ויש לי את השירותים כימיים עם דברים, אוקיי? אז פה, כמו שאתם יכולים לראות, הבאתי את הספרון שלי, שאני מסמן פה את כל הדברים שיש לי. כמו שסימנתי בשחור עם הטוש, זה מה שיש לי. רוב הדברים שיש לי זה רגילים קומונים, ויש לי אולי פה אחת נדיר, כמו שאתם יכולים לראות, אדום זה נדיר, ויש לי אחת אקסקלוסיבי או סופר נדיר. אוקיי, בואו נראה איפה זה, כן. הנה סופר נדיר, ותכלס אולטרה רייר, יש פה אחת, אין לי אותו. בסדר, לך תדע, אולי היום ייפול את הדבר הזה. אוקיי חברים, אז יאללה. קודם כל, בוא נתחיל עם את הדבר הזה, כי זה ממש גדול, כמו שאתם יכולים לראות. שירותים חילים, בוא נפתח את זה. דרך אגב, כל הכישורים שאיפה שאני הזמנתי את זה מאמזון, יהיו פה מתחת לסרטון, אז אל תשכחו, יכולים להיכנס ולראות. אוקיי, אז יאללה. אז מה בעצם השירותים כימיים האלו? שירותים כימיים בעצם זה כמו סטנד, אם אתם רוצים להציג אותם או משהו כזה, הנה, פלסטיקה רגילה, גם לא עולה יקר ממש, כל אחד כזה עלה לי $2, ואת זה $5, אוקיי? אז מה בעצם זה פה? איפה אני פותחים? הנה, בבקשה. זהו, זה מה שיש בפנים, כמו שירותים כימיים, אתם רואים פה מדבקה, וזהו, ואתם ככה שמים ומציגים אותם. היום אנחנו, דרך אגב, נמלא אותם ונשים את כל הדברים בפנים. אני מקווה שגם לא יהיו לי כפולים, אבל אני חושב שיהיו לי כפולים, זה בטוח. אוקיי חברים, אז זה השירותים, זה בכוונה הזמנתי את זה כדי לעשות, להציג אותם, כי אני אוסף את זה, זה ממש טוב. ובואו נתחיל להוציא אחד אחת. יש לי פה את קקי כזה, שאם אני לא טועה זה מספר אחת ויש לי אותו, הנה בבקשה. פוג'י זה טריק מאסטר, הנה הוא כזה, יש לו אותו, ובעצם שמים אותו ככה, תסתכלו. אוקיי, אז פה הראשון שמתי אותו, ואני רואה שיש לו אותו, וגם אני חושב שיש פה, אולי אצלי יש פה את כולם. בואו נראה, ודרך אגב, הם כולם גומים, זה כמו קאקרים, כמו סמשרים, כמו זבלונים, כולם אותו דבר, תראו, אבל נראים ממש מגניב, זה כאילו טיפה של פיפי, אוקיי? וטיפה של פיפי. עם דבר כזה, או דווקא אין לי כזה, תסתכלו, זה מספר 2, נקרא ליל סקווירט, זה רגיל, הנה פה בבקשה, וואלה מגניב, אוקיי נשים אותו פה, יאללה יפה, אז בואו נראה, אני חשבתי שכולם יש לי, אבל לא, נייר טואלט פה, דרך אגב אתם יודעים שיש סרט מצויר של פופיס, אז גם אני אשים לכם קישור לזה, אולי מישהו יתעניין אז יראה את זה. וזה דברים מוזרים, חבל הזמן, אתם יודעים שאני אוסף רק דברים מוזרים, כי כמו גם מוגלי פץ, החיות המכורות שאני אשיג, קאקרים, דברים כאלו, אני תמיד אני אוסף את הדברים האלו, הנה. זה טיפי, מה זה טיפי? זה טואלט פייפר, נייר טואלט, הנה בבקשה, בדיוק כזה, יש לי, בסדר, נשים. אתם רואים מה הקטע? זה של המקום של 2. תכלס, אפשר נראה לי להכניס פה 3, בואו נעשה. כן, אפשר לעשות 3, אבל זה בקושי. כנראה זה רק 2 אפשר לשים. בסדר, זה גם טוב, זה גם יפה. אוקיי, אבל אני באמת קניתי את זה בגלל האקסקלוסיבים שיש פה, שאין אותם בשום מקום, אוקיי? ויש לי פה כזה קרניים. אם אני לא טועה, יש לי כזה בדיוק. בואו נראה את המספר שלו, איפה הוא. הנה.
זה נקרא רמבול. זה גם כאילו, תסתכלו, כל מה ששחור או חום זה קאקי, כל מה שצהוב זה פיפי או נייר טואלט כמו שאתם יכולים לראות, וירוק זה כאילו כל מי שאוכל יותר מדי דברים מהסבים כאלו, אתם יודעים, אז יוצא לו קאקי ירוק, כמו סלטים וכאלו דברים. אוקיי, אז כזה יש לי כבר. טוב, והגענו לאקסקלוסיבי. זה אקסקלוסיבי ופה אין אותם ברשימה, כי כנראה זה יצא אחרי זה, האקסקלוסיבים האלו. אז וואלה, יש להם, אני לא טועה, יש להם אותם פה. הנה, בוא נראה איך קוראים לו. זה פלנגר, זה כאילו הפומפה, אתם רואים שהיא מוציאה שירותים, בגלל זה אולי אפשר לשים אותה פה באמצע. זה דווקא יפה, כי למה? כי אין אותה בשום מקום, זה רק פה יש, אז סך הכל זה לא 36, זה כנראה עוד יותר הוסיפו. ויש את הדובי, שהוא ביר סטינקי, אתם רואים? כאילו שזה גם סוג של קאקי, תסתכלו. אז זה שתיים אקסקלוסיביים שהם אותם בשום מקום. אוקיי, והנה זהו, ככה אפשר למלא את כל הדברים האלו. מה אתם אומרים, יפה? כן, אני גם חושב שזה ממש יפה. ועכשיו אנחנו נגיע ל... בוא נזרוק את זה, נפנה קצת את העניינים, ועכשיו אנחנו נתחיל לפתוח את הבליינד פקים. הלאה, מלא זמן חיכיתי אותם, ובעיה, למה? יש דברים ממש מגניבים שלא מביאים אותם לארץ. וואלה, אני לא יודע באמת מה הסיבה שלא מביאים אותם. אוקיי? אז יאללה, בואו נפתח. דרך אגב, איך פותחים אותם? אם אתם רואים, קוראים את הדבר הזה פה, ותסתכלו, זה באמת, הנה, יש פה, יש פה נייר שהוא נקרא לי קצת, לא משנה, הוא קטן בכלל, פה זה ארוך ופה זה קטן. וואלה, לא יודע מה הסיבה, אבל בסדר, אני אחר כך נבדוק את זה, למה, מה הסיבה, למה זה ארוך וזה קטן. ומה שיש פה טוב, הנה, קראתי את זה, אבל זה אותו דבר, לא משנה לי, אחר כך נבדוק מהאחרים. ופה, הנה, אתם רואים, אז זה כמו נייר טואלט, אתם פשוט פותחים ככה ומגלגלים את פופיס. אתם רואים למה אני אמרתי זה נראה כמו נייר טואלט? כי זה באמת כמו נייר טואלט, כמו גליל של נייר טואלט. ו יש פה ופה שתי חלונות, שתי דלתות שאנחנו פותחים ורואים איזה דברים יש פה בפנים. זה ממש מגניב, אני חושב שזה קונספט ממש מעניין ומגניב. יאללה, בוא נפתח. ויש לי פה נייר טואלט, שזה כבר יש לי אותו, בסדר, מה אני יכול להגיד, אפילו לא נסתכל. ופה בוא נראה מי זה פה, הופה, ופה כזה, בוא נראה, מה אתם עושים צחוק? תקשיבו, מה זה הדבר הזה? פתחתי שתיים, הנה, אחד אחרי שני קיבלתי אותו. אללה, מבאס, מבאס. טוב, חבל לזמן, מה אני אעשה עם זה, נו? חשבתי איזה משהו מגניב, סתם, כאילו, מה לעשות? איך אני שונא כפולים, חבל לזמן. חברים, אתם אוהבים כפולים, או שגם שונאים כמוני כפולים שזה נופל? זה ממש מבאס אתכם. אז תרשמו למטה בתגובות, מבאס אתכם או לא לקבל כפול, נכון? שאתם עושים, הם רוצים משהו חדש, ובזבזתם כבר כסף, ואמרתם וואלה, אני רוצה לקבל כזה וכזה, ובום, אתם מקבלים כפול. וזה כאילו לא קרה כלום, כאילו אתם לא תשתמשו בזה. אוקיי, הנה, עכשיו לא קראתי את זה קצת פה, אבל זה אותו דבר מה שיש, אפילו אתם רואים, אין פה... זה קצת שונה ממה שיש לי, כי זה כזה ארוך. בסדר, אני כבר אשתמש בזה, במה שיש לי, אוקיי, לא משנה. ו... נו. יאללה, מה אתם אומרים? מה יפול לי? הנה, אני רואה מפה משהו פה בצבע צהוב. אז יאללה, בוא נפתח. וופה, ו... וופה! כזה אין לי! מי זה? תסתכלו, כמו טיפת של פיפי עם רדיו? בוא נראה איך קוראים לך. אולי אתה איזה סופירר, בוא נראה. וופה, חברים, תקשיבו! תסתכלו מה נפל עליי, זה סנאפי, והוא סופירר, וואלה זה מגניב. תקשיבו, בואו נראה פה שאני לא אתן, כן, הנה בבקשה, זה בצבע כזה, זה סופירר, וואלה זה מגניב, זה ממש טוב. תקשיבו על הסופירר, עכשיו מצב משתפר לאט לאט. זה יפה, זה ממש יפה, כל הכבוד. ומה אתם אומרים, השני משהו עם סופרר, שמופרר, בואו נפתח, ו... וופה! מלח הקקי! ויש לי מלכה אם אני לא טועה, ומלח אין לי. וזה, אבל זה רגיל. תראו, תסתכלו, יושב. קקי יושב על ה... אתם רואים? על האסלה? על יש לו
כתר וזה, אבל תסתכלו. בואו נראה. דונקי, רויאל פופ. כאילו זה קאקי ממש של מלך. ויש לי את מלכה, הנה. סקווינטי קווין. כאילו זה של קאקי וזה פיפי של מלכת הפיפים. אתם רואים? הלאה, זה מגניב. בואו נבא זה. הופתעתי. אז כבר כמה יש לי? 1, 2, 3. שלוש דברים, חוץ מאקסקלוסיבים, שאין לי אותם, אוקיי? וואלה, זה מגניב, זה אהבתי. נשים בצד כל הדברים האלו, אין לי נייר טואלט על נייר טואלט. וואלה, בוא נמשיך. דברים יפים, חייך, אם היו קונים, אם זה היו מוכרים בארץ, הייתי קונה ארגז של זה, היינו פותחים וזה, פשוט הבעיה היא שברגע שאתה קונה, אין הרבה מוכרים באמזון שמוכרים אותם. יאללה, זה כבר לא מעניין אותנו, זרקנו בצד. נו, חברים, בוא נעשה הצבעה, מה אתם אומרים? נעשה הצבעה או לא? כמו שאני אוהב, או שנעשה את זה באחרון. טוב, אז בוא נעשה הצבעה. האם יש פה שתי דמויות? אתם יודעים, אפשר גם להוציא את זה, לא חייב. אז בוא נעשה הצבעה. האם יש פה שתי דמויות שיש לי אותם, או אין לי אותם? מה אתם אומרים? ככה, יפלו לי שתי דמויות? רוצים לנסות? אז יאללה, חברים, פה הצבעה. שתי דמויות יש? אני אעשה לכם שלוש בחירות. אין לי, שתי דמויות יש, או אחד יש ואחד אין. בחרתם? כן? אז יאללה, בוא נפתח. הופה, הראשון זה... מי זה? נראה לי... זה טוספרי. טוטפרי. הנה יש לו אותו, זה כאילו... איפה? הנה טוטפרי, זה יש לו אותם. זה כמו פייה של פיפי. אוקיי. טוב, אז כל מי שבחר שאין לי בכלל, כרגע זה לא נכון, אבל יש מצב שכל מי שבחרת באופציה, אחד יש, אחד אין, אז אולי הוא יכול לזכות ו... לא, לא מאמין, לא מאמין שזה שתיים כאלו. עוד פעם, יש לי כבר שלוש כאלו. אז קוצר, כל מי שבחר שיש לי שתיים כאלו, אז הוא ניצח. תרשמו למטה מי בחר באופציה הזאת, ואני אשים לו לב, כי הוא צדק. אוקיי? יאללה. בוא נמשיך עם עוד אחת. יאללה, אני מקווה שפה יפה לי משהו מעניין, כי בעלי דברים מעניינים, אבל איך אני מתבאס מה... זה לא משנה. תכלס, אתם אוהבים פופיס כאלו דברים? אני חושב, זה די דברים מגניבים, במקום לאסוף כל מיני... אופ, הנה. טוב, יאללה. ניקח פה, צ'ק, נפתח. נו, מה אתם אומרים? נעשה ככה. שיפול איזה נדיר, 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 ואופה! וזה לא נדיר, וזה כזה יש לי. וואלה, כבר אחת. עכשיו התחלתי לקבל את כל מה שיש לי. זה פרנקי פופ! קגי של פרנקינשטיין, ואני מקווה שפה יהיה לפה משהו. אופה! וזה לא. וזה אני חושב שזה לא, זה גם... פיפי בי! הנה, במפי. זה פיפי של דבורה. טוב חברים, מה אני יכול להגיד, אבל לפחות אחד סופר נדיר קיבלתי, ונשאר לנו דבר אחרון. אז תרשמו לי למטה בתגובות, אם הייתם אוספים את הדברים כאלו, אם זה היו מביאים לארץ או לא, מה אתם אומרים? הייתם אוספים? כן? אני גם חושב, זה ממש דברים מעניינים, כי פשוט להזמין את זה מחול, זה לא כמו שאתה הולך וקונה. פשוט אתה צריך להביא, לחכות, לכן יגיע, לא יגיע, בגלל דור ישראל, לך תדע. אוקיי חברים, אחרון חפיף, בואו נפתח אותו, ופה אני חושב, אני מבקש, הופ, כבר נפתח, תראו מה זה, בום, וזה גדול כזה נפתח, אפילו לא שאל אותי, הוא עצבני, והעצבני הזה יש לי, זה נקרא Hulk Squirt, זה יש כזה קטן, בסדרה שאני ראיתי את זה. בסדרה מצוירת, שההוא שמעצבנים אותו, הוא נהיה כמו אלק, כאילו, אתם יודעים, כמו אלק הירוק, שזה רק טיפה של פיפי, שהוא הופך להיות לגדול כזה, והורס להם דברים. אוקיי? תסתכלו. בסדר, מה אני אעשה? אז זה אומר פה, שגם איזה דבר שיש לו אותו, ופה מי זה? וופה! דווקא כזה לא? דווקא כזה אין לי? מי זה, מי זה, מי זה? ו... וואלה, זה נדיר, תסתכלו אדום, זה רייר, זה נדיר. הנה, זה פאי ארנר. הנה, כמו שאתם יכולים לראות, פאי ארנר. זה צ'יף שמכין אוכל, והוא בקאקי.
אוקיי חברים, אז דווקא זה אהבתי, אתם רואים? בסדר. מה זה אומר? שלפעמים שמים בנפרד, לא, אם לא חובה שאתה כזה תקבל ופתאום השני יהיה לך אותו דבר כמו שפעם קיבלתי, אבל פה, וואלה, דברים טובים, אני אסמן אותם. והיום מה אני קיבלתי? אחד סופר רייר, אחד רייר, שתי אקסקלוסיבים שאני כבר מראש ידעתי בגלל זה הזמנתי, ואת כל הדברים כאלו, ומלח הקקי, עכשיו יש למלכה את הבן זוג שלה. אוקיי חברים, אז אם אהבתם את הפופיס ואת הסרטון, שימו לי גדול של מלכים, תירשמו לערוץ, אבל לא מלכים כאלו, מלכים אמיתיים. תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, וכמובן תקפו אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.